נוח על משכבך בשלום. זוהי חברת טקסי-או. LTD, סוכנות כוח אדם ובית ספר ללימודי דחיסה. אטומידט, המכונה גם סיגריות זומבי, התגלה באוסקה. זהו חומר ממכר מאוד ולא חוקי המיובא מחול. פנטניל היה בעיה בארצות הברית מזה זמן מה, וכתוצאה מכך מתו למעלה מ-76,000 איש בשנת 2022. מצער שצעירים כה מפותחים יכולים לאבד את כל עתידם בגלל רגע של חוסר החלטיות. טלפון 0522311671 21515 נישיקי, נקה ק"ו, נגויה, מחוז אייצ'י. מדינות העוסקות בפעילות זו אך ורק למטרות רווח יעמדו לדין.